בדרך לישיבה שמעתי את הרדיו. אומרים שיהודי חרדי התאבד בגלל שלא קיבל... שלא קיבלו את הבת שלו לבית ספר. זו שאלה גדולה. טוב, בדרך כלל כשאדם מתאבד אז זו עבירה גדולה מאוד, אבל כל מה שלא יודעים בדיוק מה הסיבות, בדרך כלל תולים את זה שדתו השתבשה עליו. הוא איבד את השכל, וזה לימוד הזכות עליו. בדרך כלל כן קוברים אותו, נורמלי. אנחנו לא יודעים מה הסיבות, מה היה. וזה אני לא אכנס על האדם. מה שאדם עשה, אני לא אדבר על זה. אני רוצה לדבר על הבעיה הזאת. אני אראה לך דבר, עוד פעם, הסתכל באורייתא ברא עלמא. אתה רוצה לראות אולי את הסרט? אולי יש לי את הסרט בפנים. עשיתי סרט. כשהיה עם הסיפור עם אמנואל. אתה יודע מה חלק בסרט? שבספארי, הבזים הלבנות זורקים את השחורים. אני צילמתי את זה. למה? אתה עוד פעם רואה, הסתכל באורייתא ברא עלמא. ממש, הברווזים בבריכה שם, תראה איך שמגרשים את השחורים. הלבנים מגרשים את השחורים, זה היה בדיוק כשהיה העסק עם עמנואל. אולי יש לי את הסרט הזה במחשב שלי. לא ביוטיוב, שלי באימייל שלי. אני הכנסתי פעם את הסרט שם, אני חושב. אולי אני כדאי שאני אחפש את זה אחר כך, לראות אם זה נמצא בזה. רוצה להראות לכם בעיניים. אני שלחתי מישהו במיוחד לספארי, שילמתי לו 500 שקל, שיצלם את זה. ואז התפרסם בעיתון, הם לא קישרו את זה, אני קישרתי מיד. היה מאמר בעיתון, סיפור משונה, אבל ברווזים לבנים מגרשים את השחורים. אמרתי, תראו, זה בדיוק הסיפור של עמנואל. הקדוש ברוך הוא מראה לנו שכל מה שקורה בעולם, זה משפיע. תסתכל באורייתא ברא עלמא, אנחנו רואים את זה. שלחתי מישהו מיוחד לספארי שיצלם את זה. שילמתי לו 500 שקל, הוא צילם לי את זה. אני חושב שזה דבר חשוב מאוד, צריך להראות את זה. אני צריך באמת... את הסרט הזה אני צריך עכשיו לרענן יותר. נדמה לי שהכנסתי את זה כאן. אבל לא רוצה עכשיו באמצע שיעור לחפש את זה. אם אני אמצא את זה, אני אראה לכם את התמונות האלה. כי התמונות האלה, לדעתי, חייבים להראות את זה לעולם. מה הנקודה פה? הנקודה. יש אותו דבר אצל הברווזים. לפעמים... יש כל מיני סיפורים ילדים בצרפת, הברווז הקטן השחור, אז הם דוחים אותו כל הלבנים. כן? זה במיתולוגיה של ה... זה סיפור מאוד ידוע. אני לא יודע, אני ראיתי את זה בעיניים שלי, בסרט שלי, ששלחתי אותו, כשנודע לי שבאותו זמן, לא, אז יכול להיות שזה טבעי, אבל באותו זמן זה התפרסם. סתם, בלי קשר. בלי קשר לסיפור עם עמנואל, זה התפרסם באותו זמן. אמרתי, ריבונו של עולם, אסור שדבר כזה לא ידוע עולם. אז התפרסם דווקא אז. אז שלחתי צלם מיוחד, שילמתי לו 500 שקל שיביא לי את זה. הוא צילם לי את זה, והוא גם מדבר שם עם הבעל האחראי על הדברים האלה. חייבים לפרסם את זה בחזרה, את הסרט הזה. אבל מה דווקא מינה מזה? מה? זה טבעי? לא טבעי. כשבני אדם מתנהגים ככה, לא, עכשיו זה גם, האמת היא ככה, שעכשיו זה בעיה אמיתית לאירופה. אירופה עכשיו מתמודדת עם זה בצורה נוראה. כן, למה? בנו גדר. למה? הם גירשו את היהודים, אז הם מקבלים אותם. זה כבר אמר לפני כמה שנים עיתונאי ספרדי. עיתונאי ספרדי גוי. אתה מכיר את הסיפור שלו? כן. הוא אמר, אנחנו גירשנו את האנשים הכי טובים בעולם, קיבלנו עכשיו את האנשים האלה, כעונש. עכשיו זה גם 70 שנה לשואה, צריך לזכור את זה. זה גם כן, זה בכלל קורה הדבר הזה. אבל מה קורה לנו? אני רוצה להסביר כאן. הגאולה לא תהיה עד שלא נתחבר אשכנזים וספרדים ביחד. למה? אני אסביר את זה, כי זה לא אומר. כי בחטא העגל, נהיה הפרש בין הספרדים לאשכנזים, אתה יודע? כן, אבל דיברתי על זה. דיברתי על זה, אתה זוכר מה שדיברתי, שחטא העגל
הוא גרם לזה. חמור והשור, אסלאם והנצרות, גם שתי מלחמות עולם היה, אחד היה לסלק את הבבל מארץ ישראל, השני את הנוצרים מארץ ישראל, את הבריטים. שני מלחמות עולם גרמו לשחרר את ארץ ישראל מתלות. אבל לא לגמרי, עכשיו יש לנו עוד ערבים בארץ, יש לנו צרות עם הערבים, אבל בכל זאת, רוב הארץ בידינו, והארץ נבנית יותר ויותר, ברוך השם. איפה יש ההפרדה הכי חזקה? אצל הדתיים. אצל איזה דתיים? אצל החרדים. ככל שיותר דתי, יש יותר בעיה. למה? נכון, המנהגים שהלכתיים יוצרים, אצל החילונים אין הלכה, אז זה לא חשוב. אבל גם שם יש אפליה, שם האפליה היא הרבה יותר גרועה, בזלזול. רשמית זה אין אפליה, אבל אצלנו זה חד יותר, ברור יותר. למה? התיקון האחרון צריך לעשות עכשיו. יש לי סמל, סמלי בדבר. אנחנו אשכנזים הבאנו את כל הגלות לכאן. תראה, שמות של מאות מקומות, אולי אפילו אלפי מקומות של חוץ לארץ, הבאנו לכאן, נסגור, סבות, כפונוביץ, רדי, וכל, כמעט כל שם של חוץ לארץ שהיה פעם חשוב, נמצא בארץ. מי הביא אותם? רק אשכנזים. וזה התיקון שהאשכנזים, האמת היא ככה, זה אנחנו משלמים קצת חזרה לספרדים. הספרדים לא באו לארץ בזמן עזרא ונחמיה. איך נהיה אשכנזים וספרדים, אתה יודע? אנחנו הגענו והם לא הגיעו. אז בשביל זה כנראה הם צריכים לקבל את התיקון שלהם, הספרדים, אבל זה לא בסדר מסיבנו. אנחנו לא צריכים לעשות את זה. אני שואל את עצמי, אבל מה פתאום הספרדים סובלים? חייב להיות איזו סיבה רוחנית. פעם חשבתי בגלל שהם גירשו את האשכנזים, עשו צרות לאשכנזים שבאו לארץ, אתה יודע? האשכנזים הראשונים שבאו לארץ, עשו להם. האשכנזים היו... הספרדים השפילו את האשכנזים. אז חשבתי זה עונש, עכשיו אני חושב יותר, זה משהו הרבה יותר היסטורי. הרבה יותר היסטורי זה בגלל אז. כל זמן שלא נתקן את זה ביחד, אתה יודע, אתן לך גמרא מעניינת, כשהגיע רבא בבא חנה, הגיע מבבל לארץ, אתה יודע איך קיבל אותו ריש לקיש? אני שונא אותך! כך צעק עליו. ריש לקיש! רבא בבא חנה, גמרא ביובל, דף ט. אני שונא אותך, כך הוא קורא לו. למה לא באתם? כך הוא צעק עליו. רבא בבא חנה היה ספרדי, הוא בא מבבל. הרב גרש לו כשהיה מארץ ישראל. זה לא סתם קורה כאן. קורה פה משהו עמוק, אבל צריכים לתקן את זה. זה התיקון יהיה. זה התיקון. ט"ו באב, מה התיקון? התיקון של תשעה באב זה ט"ו באב. איפה רואים את זה? תשעה באב. תשעה באב מתו, כל שנה מתו בתשעה באב אלה שבגלל חטא המרגלים. בט"ו באב הפסיקו למות. למה? הותרו שבטים לבוא זה בזה. ביתר נחרבה בתשעה באב. מתי היה התיקון שלכם ביתר? קברו את ה... בט"ו באב, ניתן לרשות לקבור אותם. זה מה שאני רוצה לטעון ככה, שבגלל זה עכשיו זה השלבים האחרונים של הגלות. נראה לך דבר נפלא, מה שאתמול אני שמתי לב, ממש אתמול שמתי לב לזה. שאלתי תמיד את עצמי, למה הגאון מווילנה קידש לנו חידוש נורא? מדהים. הוא אמר שנבוכדנצר יקום לתחייה בסוף הימים. סלאם חוסן. שאלתי את עצמי, בשמה? לא מספיק היטלר, לא מספיק המחרים ג'אן, לא מספיק חמינאי, לא מספיק כל הסטלין וכל הראשי בכם. בשמה יצריך אותו? אתה יודע בשמה יצריך אותו? איך הוא קרא לעצמו? נבוכדנצר, כן? תלו אותו. גלות נבוכדנצר מתה. זה בא להגיד לנו. שנבוכדנצר כמת.
גמרנו. זה אחד. טיטוס, מה הכבוד של טיטוס היה בשער הניצחון שלו? מנורה. כן, כן. מה עשינו אנחנו? לקחנו אותה הביתה. זאת הזאת שלך. כן, כן. זה לא מדהים? טיטוס ונבוכדנצר נגמר התפקיד שלהם. אתה מבין מה שקורה כאן? זה לא מדהים אותך? אבל אנחנו לא רואים את זה. זה אמר חוני המעגל, 70 שנה ואנחנו ישנים. אנחנו ישנים 70 שנה. אבל זה הנושא שצריך עכשיו להרעיש העולמות. הברווזים הלבנים זורקים אותם. אתה אומר שזה בטבע כך היה? או שזה אגדה? מי זורק את מי? הלבנים זורקים את השחורים. חבל, אז אולי כדאי שאני אחפש להראות לך את זה בעיניים. אתה רואה את זה בעיניים, נכנסים, הלבנים נמצאים בבריכה, באים שחורים לתוך הבריכה, והלבן בא ודוחף אותו החוצה. מעניין דווקא הסיפור של הווילן פטי קנר, זה בתור ברווזים צהובים, אז אחד שחור, והם דוחים אותו כל הזמן, אבל בסוף הסיפור הוא התאפר למשהו יפה. לא, זה משהו אחר. אז הוא חזר ל... אז זה אגדה. הגדה? לא, זה לא מעניין אותי, אני צריך כאן את ה... אני מראה לך משהו בעיניים, תראה את זה. זה סיפור, זה עובדה, וזה העובדה הכי מדהימה שזה היה יחד עם אמא ואבא. אבל זה מצדיק כביכול אנשים שדוחים את הספרנים. לא, זה מראה שכמה השפעה שלנו על הבריאה, כמה אנחנו מקלקלים את הבריאה, כמו שכתוב, שאנשים חטאו בדור המבול, אז גם הבהמות חטאו. הפוך. זה מראה כמה השפעה שלנו על הבריאה. אז עשיתי סרט הזה, במיוחד בגלל זה. זה בגלל שאנחנו מתנבאים ככה שה... אז הבריאה גם כן מתקלקלת. כתוב, שהקדוש ברוך הוא לקח את האדם הראשון, והראה לו את האילנו של גן עדן, אמר לו, תראה כמה בראתי עולם יפה, זה הכל בשבילך. תן דעתך שלא תקלקל מעשיך ותקלקל את עולמי. קלקלנו את העולם. הברווזים הלבנות זורקים את השחורים. אתה לא נבהל מזה? אבל אם מחר נאמר הם לא כבר דוחים אותם, סימן שתקנו את הבעיה הזה? בהחלט. אני לא יודע, אני לא יכול להגיד לך מה יהיה מחר. אני מספר לך, עובדה שהייתה, בדיוק כשהיה פרשת עמנואל, היה הסיפור הזה בספארי. זה לא מפחיד אותך, אני מאוד מרוגש מהסיפור הזה. לכן אני באמת צריך להוציא את זה, אני חושב שהכנסתי את זה פעם אחת לאימא שלי, את הסיפור הזה. כי היה לי סרטים, וזה אני חושב שאין לי כבר בבית את הסרט הזה, אני צריך להזמין את צלם עוד הפעם, את הסרט הזה, עכשיו אני מרגיש שצריך להחזיר את הסרט הזה עוד הפעם. להכניס את זה ליוטיוב שלי גם. אולי שמתי את זה ביוטיוב, אני צריך לבדוק את זה. כי זה חשוב מאוד. אתה לא נבהל? יש לנו שמיטה? כל העולם שמיטה. יש לנו צרות? מה? לא, מה ההבדל? הקדוש ברוך הוא מראה לנו שהתורה והמציאות זה אחד דבר אחד. פה השמיטה עושה בעיות, ופה השנאת חינם שלנו עושה בעיות. אחרים טוענים שבגלל זה גם הגז של מצרים בא, בגלל שאצלנו נהיה מלחמה גדולה לסביב לגז. אז הקדוש ברוך הוא אומר, תפסיקו לבלבל את המוח, תעסקו בדברים יותר רציניים, אל תתקוטטו אחד עם השני. אין לכם גז. ככה אחרים טוענים. שכל הנושא הזה של הגז ייגמר, תפסיקו להתקוטט. זה לא עניין, זה לא צריך להסיק אותנו, צריך להסיק אותנו דברים יותר, דברים אחרים. תורה ומצוות צריך להסיק אותנו, צריך. עכשיו בנורווגיה, מעניין מה הם עשו עם הגז, יש להם הרבה גז, כל החברה של הגז,
הם שמו לקרן בשביל הסקנים. אנשים הם פתוחים, שבסקנה יהיה להם כסף. יפה. היום טוב. היום טוב, נכון, יפה. אבל זה עוד פעם, זה דאגה לעצמם. לעצמם, שכשהם יהיו סקנים. טוב, זה גם יפה, זה חשוב. לא, זה בעיה גדולה, כי עם הסקנים היום... כן, באירופה יותר סקנים מצעירים. כן, אז כשאנשים לא מבוגרים, לא יוכלו לעבוד, לא יהיה להם מה... זה לא רק זה, בגלל שהאחוז. אני מקבל פנסיה מצרפת, זה לא פנסיה גדולה, זה לא גדול, אבל הורידו אותה ב40%. 40%, הייתי מקבל 100 אירו, הם הורידו את זה ל-60. העולם נהיה יותר זקן, והצעירים, לא, אני אסביר לך ככה, כשיש עולם של צעירים, אז זה לא מפלה כל כך הסקנים. כי הרווחים של הצעירים מכסים את הסקנים, אבל אם העולם נהיה זקן ואין צעירים, זה מעניין מאוד מה שאתה אומר, כי באמת באירופה הסקנים יותר מהצעירים, אז מילא הם צריכים לדאוג לזה. צעירים והמתוסעות ברפואה, ברור. לא, כי אין צעירים, גם עוד דבר, כי אין צעירים שיביאו את הכסף. יש כל מיני מאגרים שלמעשה נכנסים למאגר ומקבלים מהביטוח הלאומי המקומי. אבל אני רוצה להסביר שזה הבעיה. חטא העגל גרם את ההבדל, אני צריך אולי באמת לכתוב ספר הזה. כל מה שלמדתי במשך השנים בין הספרדים והאשכנזים, אני צריך לגמור עם זה אולי פעם אחת, אני חושב אולי. אבל הם ממשיכים אשכנזים, נאמר, לעשות הפרדה. נכון, שזה היה, שזה הסיפור הנורא הזה. זה לא, כל פעם זה חוזר, כל פעם לא... לא, יש שינויים לטובה. מי מקבל בסחורה? המשרד, אני מתכנס. אבל יש שיפורים. אפילו כל המנהיגים של ש"ס, הם היה ידוע, הם היו שמים את הילדים בבנות במקום אשכנז. טוב, זה אחד הבעיות שלהם. אני אמרתי להם כמה פעמים, אני זוכר, זה היה לו כל השנים בעיה. אמרתי להם, תפסיקו לרוץ אחרי אשכנזים, תעשו מוסדות שלכם שיהיו יותר טובים. הם אומרים שהם לא... הייתי עולה לשידור של דף יומי בקרית משה, רב ספרדי, דיין, הוא אמר שהספרדים לא מסכים לנהל בתי תפילה מוסרית. אם בית תפילה ספרדית צריך להציע, צריך לקחת מנהל אשכנזי. כן, ולמה? אחת הבעיות, הם לא... הם כסף, אם הספרדים לא יודעים לנהל את הכסף. הם עלולים לקחת משכורת גבוהה ו... אולי. היה לנו בעיות. מי היה בעיות עם קלנטר, שעבר מהמזרחי למפאי עם כסף? שם הקלנטרניזם, זה היה... לא יודע, הם עוד לא הצליחו להתמודד. אני אסביר לך למה. האשכנזים הם בעלי גאווה. זה, הם צריכים לתקן את הגאווה. הספרדים חסר מספיק גאווה. הם צריכים לתקן את התאווה. זה החמור. אנחנו השור והם החמור. אבל טוב, זה אני לא רוצה כדי לחפש את חסרונות בכל אחד, אני רוצה להסביר איפה התיקון העולמי של משיח כשאנחנו נשבור את המחיזות האלה. זה התיקון של המשיח. התיקון של המשיח יהיה, זה בשביל זה נעצר, כי אנחנו היחידים שיכולים להביא את המשיח. מה החילונים, מה להם ולמשיח, הם לא יודעים מה זה אפילו משיח. אבל אנחנו גם צריכים לדעת מה זה משיח. המשיח זה תיקון העולם במלכות השם. איך תיקון העולם במלכות השם? רק כשכולנו חושבים על הקדוש ברוך הוא. בוא אני אסביר לך את זה יותר עמוק, אז תבין, הקדוש ברוך הוא רוצה, לדעתי זה הפשט בהלכה. אריזל אומר, אומרים מלי בשם אריזל, שבית שמאי זה יהיה הלכה לעתיד לבוא. מי זה בית שמאי? הוא תושב ארץ ישראל. מי זה בית הלל? הוא בא מבבל. הבנת? אשכנזים זה שמאי, זה הפשט שההלכה תפסק עם שמאי. אנחנו נוביל את הטוב. אבל
הגמרא, אסור לשכוח את הגמרא. מה הגמרא מדגישה? שהם מתחתים אחד עם השני. אתה זוכר את הגמרא הזאת? גמרא ביבמות, הגמרא אמרת ביבמות. לא נמנעו לשאול כלים אחד מהשני ולא נמנעו להתחתן אחד עם השני, למרות שהיו בעיות הלכתיות. כי לפי בית שמאי ובית הלל יש בעיה נישואין. אבל יש הרבה פחות בעיות רפואיות, בגלל שמתחתנים ביחד, בעולם אשכנזי, יש הרבה יותר, כל מיני פגמים. כן. שמסתובבים. לא, עכשיו לא מדבר על העצות האלה, אני מדבר על העצה הרוחנית. בית שם ובית הלל, בית שם ובית הלל, לא, בית שם ובית הלל אומרת הגמרא, זה המעל, זה הנקודה. יש אשכנזים וספרדים, בית שם זה אשכנזים, בית הלל זה ספרדים, ולכן בית שם הם מחמירים, אשכנזים הרבה יותר מחמירים בפוסקים. ולכן הם אומרים, אבל זה מדהים, שפשוט אני מבין בגמרא מה שמקובלים אמרו, שההלכה תהיה כבית שם. הכוונה, לא נשנה את ההלכות הקודמות, אלא הכוונה, הטון המחמיר יתפוס את הציבור. שבית שמה יוביל, לא בית הלל יוביל, בית שמה יוביל. למה? כי בית הלל היו מבבל, בית שמה היו ארץ ישראלי. זה אשכנזים של ארץ ישראל, כמו שאני מסביר לכם תמיד. וזה מדהים איך שהכל מסתדר. אבל אסור לשכוח את הגברה הזאת. לא נמנעו מלשאת אישה אחד מהשני. איך הם היו מבבל? הלל בא מבבל. השם שלו, השם שלו, הלל הבבלי, כך קוראים לו. הלל הבבלי. זה בא להסגיש לנו את הנושא הזה, בבלי. ספרדי. לכן הוא מקל. כמה רבנים הספרדים. אמר צקר עבדיה. כבר עוד יותר עדיף, ספרדי. הוא בבלי. אבל הרמון חל יהוד. טוב, זה כבר אשכנזי, זה היה... הבן ישחי, הבן ישחי נהיה אשכנזי. ראיתי אצל הבן ישחי המון חומרות אשכנזיות. והרבדיה החזיר את בית יוסף נגד הבן ישחי. אבל צריך לחשוב עכשיו איך לתקן את הדברים הללו. הסיפור הנורא הזה של רכסים אסור לתת לנו לישון. לישון בלילה. אצל הספרדים זה, אני מכיר משפחה ששינה את השם שהילדים... אני יודע, אני מכיר את מה עושים הרבה אנשים. שתי משפחות אני מכיר. אני מכיר משפחה אחת ששוכר את הדירה של אמא, את הדירה הישנה שלנו. יש לו שם אשכנזי, שאלתי אותו למה. הוא אמר, אני רוצה שיקבל את הילדים שלי בספר. הם עברו לאזולאי, לכרמל, ומעזיזה לעוז. כרמל לא, זה פרווה כזה, אפשר לדעת. לא, הוא החליף את השם לדוידוביץ. אה, כן. פשוט, דוידוביץ. שאלתי אותו למה, הוא אמר, בגלל הילדים. זה הטיפשות שלנו, אנחנו צריכים לזכור את הגמרא, ולא נמנעו מלשאת נשים זה מזה. את הגמרא הזאת צריך לפרסם יותר ויותר. שזה אני היום החלטתי לדבר על הסיפור הנורא הזה. לא ידעתי מכלום, רק באוטו, אצלנו לא ידברו את זה, לא יספרו את זה. אצלנו לא נהוג לדבר על קטסטרופות, כי לא רוצים שזה באופן פסיכולוגי מסוכן. זה יכול להשפיע על אנשים אחרים גם כן, לעשות אותו טיפשות. אז לא מספרים את הסיפור הזה בכלל. רק באוטו שבאתי. רכסים. כי הספרדים ממש, יש להם התחושה, אם הילד לא ילך לבית ספר אשכנזי, הוא אהוב. זה גם, הספרדים גם צריכים לעשות חשבון נפש, למה? אני אגיד למה. למה הם מחזיקים טלוויזיה בבית? זה לא כך פשוט. הספרדים גם צריכים לעשות את זה, נפש, לא רק אנחנו. למה לא מקבלים אותם כל כך בקלות? כי פוחדים שיש לו טלוויזיה בבית. ויקלקל את הבור. אני דיברתי עם הבנים שלי, אני כעסתי עליהם. למה הם
במשפחה דיברו שלא רוצים ספרדים, השתגעתם? אמרו לי, לא, אני לא רוצה שקשה הבן שלי ישמע מדברים כאלה. אני לא חושב ככה, כי הרבי שאומר שאדם צריך לפגוש את החיים. בית ספר צריך להיות פתוח לכולם, כדי הוא צריך לפגוש את החיים. בקרית משה, הרב אליהו, כבר הוא הכניס בכוח בנות ספרדיות לבתי ספר. טוב, בספרדי זה לא קושייה, אני מדבר על אשכנזי שיתרון בכוח. אשתי עושה קצת את זה, היא מכניסה ספרדיות, מתחננת למנהלים להכניס ספרדיות. אבל כמה אנחנו מצליחים? אחד, שניים בשנה, אני יודע. אבל הנושא הזה, הברווזים השחורים, בדיוק בזמן אימנו את זה קרה. יש לי סיפור אישי, בבת דודה שלי, אני בבית אל. הם היו, עם הבת שלי, אני אשכנזי, היא ספרדיה, הם היו מאוד מאוד מוצלחות בכיתה, אבל הבת שלי התקבלה לאולפנה, והיא לא. היא ברוך הם מאוד מוצלחה. אולפנה, זה כבר, זה מזרחי. היא לא התקבלה. גם המזרחי לא בסדר. אולפנה. גם הם צריכים לעשות תשובה, לא רק אנחנו. זה מעכב את הגאולה, תדע לך. כתוב שיעקב אינו, לפני שספר להם יסוד הגאולה, ציווה אותם, התאספו והתאחדו ביחד. ציווה אותם על המחלוקת. על איזה מחלוקת? על המחלוקת הזאת, לדעתי. את העבודה שלך. כן, אני לא מתכוון. מצאתי משהו, בדקתי את...